שוב, ערב טוב מטדי. בשנות ה-50 ותחילת שנות ה-60 של המאה הקודמת, אם היית תופס ירושלמי והיית אומר לו כדורגל, הוא היה אומר הפועל ואצטדיון קטמון. ביתר הייתה אז בליגה השנייה, הפועל הייתה הקבוצה הבכירה בעיר. והנה היום חוזרת הפועל ירושלים למעמד הבכיר, עדיין לא לליגה, אבל לגביע הטוטו של הליגה, והתמונות מדברות בעד עצמן. קריירה שלו שמש מצא את הרשת של ביתר 3 פעמים בכל המסגרות. הנגיחה הזאת שולחת את הכדור מחוץ למסגרת. ניסיון של שמש להשיג את מספר 4 נגד ביתר. עושה רושם לפי ההכנות של גל מאיר שהוא אכן ייקח את הביתה, קורץ מאוד מהמקום הזה לנסות ולעבור את החומה ולשים את הכדור ברשת. את החומה הוא לא עובר והכדור בכל זאת נכנס, וזה שער להפועל ירושלים. קוני נאור מקפיץ כאן את היציע האדום. גוני נאור כאן יכל כבר לכבוש, אבל הוא נגח לרוחב, אגדה, גם הוא נגח לא מספיק טוב, איתמר ניצן עודף את זה, וגוני נאור בפעם השנייה נועץ את הכדור ברשת, והפועל ירושלים עולה ל-1-0 מוצדק, כי היא טובה יותר מהרגע הראשון. ינקוביץ'. זה היה קרוב. זה היה חוג'ה. וזה היה חוג'ה. שבינתיים עושה רושם מצוין, הבחור הצעיר הזה. זה לא רק הנגיחה הזאת, זה גם המשחק ההגנתי שלו. ניסה מצוינת והזדמנות לשער, אבל החמצה גדולה של וויליאם אגדה מול היציאה של איתמר ניצן. ותראה את שיתוף הפעולה בין שני החלוצים, שמש ואגדה, נכנס מצוין, היה צריך לבוא יותר חכם, לא סתם חזק על הרגל של ניצן. הנה שוב פרדו, יכול לבעוט לשער, עושה את זה ומחמיץ. אבל סוף סוף עוזיאל פרדו עושה את מה שביקשו ממנו כאשר הציבו אותו בהתקפה של ביתר ירושלים. וזה הרבה יותר נוח לו, אתה זוכר בחצי הראשון הוא ניסה לעשות את זה מצד ימין פנימה עם שמאל, זה לא עבד לו. כשהוא עושה את זה מצד שמאל פנימה לימין, הוא יודע להוציא את הכדור מצוין. ירושלים מאבדת את הכדור במקום לא טוב. רציתי לומר, הפועל ירושלים מאבדת, וביתר לא מנצלת את זה. הנה באה ההזדמנות של הפועל ירושלים בשער השני. ניצן יוצא ומצליח לגעת בכדור. היה יתרון מספרי ברור לשחקני הפועל בהתקפה הזאת, אבל ניצן סגר עניין. פה צריך לתת לסאונד ולתמונות לדבר.